קורה כולם, כאן מתן אוחיון המכונה כ-Killer Instinct. היום אנחנו נעשה סרטון על Shadow Fight 2. ואם אתם רוצים עוד סרטונים של משחקים יותר טובים, נגיד משחקי מחשב אני עדיין לא יכול, תגידו לי נגיד משחקי טלפון של מכוניות, כדורגל, Angry Birds וכאלה, פשוט תגידו לי בתגובות. ובואו נתחיל את הסרטון. טוב, אני לא רוצה שתחכו יותר מדי זמן בשביל זה, אז אני עוצר אתכם ואז אני אחזור. אוקיי חברים, חזרנו, והנה פה השארו פייט 2. כמו שאתם רואים אני עוד מעט לבל 18, שזה כמו שאומרים נייס. הבסתי את לינקס, הבסתי את הרמיט. אם אתם לא מכירים, אז תכירו, לא אתם לא מכירים, תכירו, סתם סתם, אבל אם אתם לא מכירים, לכו תחפשו ביוטיוב Shadow Fight 2 גיימפליי, אתם תראו שהוא מסיים את כל העולמות, ולי יש עוד להביס את שוגון, ואחרי שוגון יש לי את טיטן, ואחרי טיטן אני מתחיל את המשחק מההתחלה, מביס אותו עוד פעם, את טיטן, ואז אני מסיים את המשחק באמת. אז כמו שאתם רואים פה יש לי קומפליט, פה גם סיימתי הכל, פה סיימתי הכל, פה זה סתם, אני לא חייב לעשות אותם, פה סיימתי הכל, פה סיימתי הכל, פה אני לא חייב ופה אני לא חייב, וגם פה סיימתי הכל, פה אני עומד לסיים הכל, גם פה אני עומד לסיים הכל, פה אני רק צריך להילחם נגד מישהו אחד אחרון, ואני מסיים גם פה. אז בואו נעשה לבוס. אני מצטער שחפרתי את זה, אבל כמו שאתם רואים יש לו סוג של סייטים, טוב לא משנה, קוראים לו ריפר. בואו נראה איך ילך לי הקרב, כי גם אני עם סוג של סייט כזה. אוי לא חברים, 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 אתם רואים כמה הוא חזק, נכון? אני לא מדמיין. אין מצב שאני מדמיין את זה, חברים. חברים, חברים, הוא חזק. אני חייב להתרכז פה, ממש אבל. אני קצת לחוץ, זה למה אני גם לא מתחמק הרבה. אוי חברים חברים, יש סיכוי אני אנצח את המשחק הזה, רק את זה ואז יהיה לי עוד אחד. לא חברים, אם אתם מכירים שאלו פייט ואתם סיימתם את כל המשחק או משהו, תגיבו לי בתגובות ותיתנו לי קצת שיטות לשחק. סליחה אני קצת לא מרגיש טוב. אם אתם ככה יודעים לשחק וטובים, אז תנו לי כמה שיטות לשחק, זה דווקא יעזור לי. כי תנו לי שיטות נגיד לא ללחץ, כי אני דווקא די קצת מחוץ ואני מנסה לא ללחץ. אבל הבנתם אותי כבר. בואו נתחיל עוד משחק. אני נגד. האמת היא שאני לא כזה טוב באנגלית, אז מי שאנגלית בוא נגיד את זה באנגלית. Don't speak with me English because I don't speak so much good English. Ta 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 ta. ראיתם איך הם קוראים? טוב, בואו נראה עכשיו. יאללה, בואי נקרח את הצורה. ta ta ta. איי, איך את מעיזה? ומי שלא יודע מה זה אומר אש הלך, זה מאהבה טרנג.
שהם הולכים לעומת האש, וכזה, אש עליך. יש, אני לבל 18, חברים. וואו. אתם יודעים מה זה אומר? שאני עכשיו קונה ארמור, שוריקן, אני עכשיו קונה את כל הדברים שאני צריך, ואני נלחם נגד הבוס. חברים, הנה אני קונה את הנשק האחרון שלו, למה זה? גם את הארמור האחרון שלו, למה זה? וחברים, מי שחושב שאני נציתי מה זה לא נכון? כי אני קניתי דברים בכסף אמיתי, וזה עלה לי דווקא המון. אבל לא נורא. העיקר יש לי כסף לשפר, לקנות. אש, אני צריך עכשיו לשפר אותה. והנה, מי שלא מאמין לי, אני יכול לקנות פה. איזה 2500 יעלם לי, אז אני קניתי כל פעם ב-100, 100, 100, 100, עד שהגעתי לסכום הזה. וגם מטבעות קניתי כל פעם 800, והגעתי, אתם כבר מבינים אותי, אני רואה. אנצ'נטמן, בואו נשים את זה בבליל. שתי יעלמים לא כזה, לא כזה. אוקיי, חברים, סרטון זה הולך להיות בסביבות 10 דקות, אני מנחש. כי אנחנו עושים שאני מביס את הבוס הזה, לא? יאללה, בואו נביס. בואו עכשיו רק נביס אותו, ואז נראה אם אני אוכל להביס את את השמנצ'יק הזה. את בוטשר. ככה קוראים לו, בוטשר. רייפר, אני הולך לקרוא לך את הצורה. וואו, חברים, אני... האמת היא, אף פעם לא שחקתי עם הנשק הזה. הנשק הזה לא משהו, חברים, אבל הוא אפשר להגיע לו סבבה כזה. לא, לא, לא. חברים, עזבו, אני חוזר בי, אני איש כזה גרוע. חברים, עזבו, הנשק הזה לא טוב, באמת. כאילו, נגד מישהו שיש לו את הנשקים האלה שהוא יכול להרביץ לי מרחוק, הנשק הזה לא משהו. אוי לא! איי, חברים! טוב, מה אני מפחד? אני לא בטוח שאני הולך גם להפסיד את זה. יש מצב שאני גם אנצח את זה. דה, דה, דה. איי, אני אף פעם לא מצליח לפגוע עם הקומבו הזה. יס, חברים, אז תצחנו! חמש אלף אקס בי, חברים, אז... טוב, חברים, בואו... למה אני קוראים לדמי? טוב, חברים, בואו נקווה רק שאני עומד לנצח את זה. אני מחפה את הנשק הזה, כי הנשק קודם היה... מחריד, הוא היה גרוע. אז יאללה, בואו ננסה. חברים, אתם יודעים שאם אני מביס אותו אני עולה לעולם הרביעי, אני יכול לעולם השלישי, ואם אני אביס, תעזרו לי להביס אותו בבקשה. בואו נביס אותו. חברים, וואו, חברים, אני עושה לו מלא דמג', יש סיכוי שאני הולך לנצח את זה, אתם יודעים? אבל גם הוא עושה לי הרבה מאוד דמג'.
בום! בום, חברים! טוב, חברים, זה יהיה בסביבות 1-12 דקות, אבל אני שם לב שאין לכם דאגה. וואה, חברים, בקרב השני הוא יותר חזק. פספסתי את האש! חברים, יש סיכוי שאני אפסיד את זה. חברים, לא אפסדנו את זה, יופי. חברים, תקבו שאני אצליח. טוב חברים, אז זה היה הסרטון היום, ואם אהבתם את הסרטון תפרגנו לי בלייק, בסאב, בפעמון, תנו תגובה, ונתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.